שלום, תוכנה זו פותחה במיוחד ללקוחות של קווים הפקות שהחליטו לעבור מהוצאת צ'קים ידניים להפקה ממוחשבת. התוכנה קלה לשימוש וידידותית כפי שנראה בהמשך. במסך הראשי ניתן לראות את שלושת התפריטים הראשיים: ניהול, הפקת צ'קים ודוחות. לדוגמה, אנחנו ניקח לקוח, קווים הפקות. ניתן לראות את שם הלקוח, את הכתובת, יש אפשרות לבחור את כל הערים. במידה והעיר או היישוב שרציתם לא קיים, אפשר להוסיף. כל הפרטים הנוספים, טלפונים, כמובן אנחנו או עורכים או מוסיפים לקוח חדש. נעבור להפקת הצ'קים. בהפקת צ'קים אפשר לבחור את פירעון הצ'ק, את הלקוח שיש לנו, סכום הצ'ק, את הבנק, להוסיף הערות, ההערות יופיעו בטבלה כפי שנראה בהמשך, את מספר הצ'ק ואת אפשרות ההגבלה, שלמו לפקודת או שלמו למוטב. כעת נראה את הצ'ק כפי שהוא אמור להיות מודפס. זה הצ'ק, המקור עם פרטי החברה והערות. ניתן להדפיס צ'ק זה, או לחילופין לא להדפיסו כרגע ולערוך שוב. בחלון זה נראה צ'קים שכבר הודפסו. ניתן לצפות בהם ולהוציא העתקים. כעת נעבור לפרמטר הדוחות. כלי זה מאפשר לנו לחפש צ'קים לפי לקוח, לפי סכום, לפי תאריך שהוצאנו צ'ק, לפי מספרי הצ'קים ולפי לקוח והתאריך. לדוגמה, נוכל לראות את הרשימת צ'קים לפי לקוחות שהוצאנו. ניתן גם לראות צ'קים שבוטלו. לנוחיותכם לפי לוח שנה קבוע. ובונוס אפשרות להתריע על משימות שברצונכם לזכור. זהו, התוכנה ידידותית לשימוש, מקווים שנהנתם. אם ברצונכם לרכוש אותה, הטלפון שלנו זה 04-877-2000 ונציג שירות שלנו יחזור אליכם בהקדם.